בוקר טוב לכולם, היום היינו בפורום של העסקים בסינמה סיטי ולשמחתנו שתי בעלי עסקים הסכימו להצטרף אלינו למרתון ואני בטוח שהם יעזרו לנו גם בלגייס תרומות לעמותה. הדבר הנוסף שהעמותה עושה היום, הם הולכים לפעילות במבשרת. שיר ויובל, מה הולך להיות מיוחד בפעילות שאנחנו עושים היום? אז היום אנחנו מתחילים להעביר רצף של 10 שעות בבית ספר הדרור, בבית ספר יסודי שאני למדתי בו. זה מרגש בשביל לסגור מעגל, לראות את כולם, אני מאוד מתגעגע לבית ספר הזה. מרגש אותי להיות פתאום מדריך בבית ספר איפה שלמדתי. מה התוכניות להיום? אז התוכנית זה 6 מפגשים בספר שבאמת אנחנו מדברים איתם על נושאים של שוויון, קבלת האחר, הכלה. מה המטרה של הסדנה היום? שבסופו של דבר הילדים האלה יצאו מהבית ספר, יצאו, ימשיכו בחיים שלהם והם ידעו איך להתנהג, איך לקבל את מי שאחר מהם, איך לראות את השונה מהם. בכל אחד יש עוצמות וקשיים, ואם נדע לקבל את העוצמות והקשיים שלנו, יהיה לנו יותר קל לקבל את הילדים, יהיה לנו הרבה יותר קל לקבל את כל הילדים בכיתה שקשה להם. תודה רבה לכולם. תודה רבה.